Solan şey. Io l'ho pagato, su pagato. Adesso. Ce l'ho detto. Uish. בציר! אני פחשתי בדרך! לא, הדיבורים מורידים נקודות. נסו להמשיך. באמת? לא. כשאתם כאן, בואו. כשאתם כאן, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אף אחד מכם לא נפגע, בסוף 0-0, שתכף בידו. לפחות שמישהו יהיה יותר חכם. בסוף. אוי! יו. And it's one shot. Baba.